לפני שעה קלה, איראן שיגרה משטחה עשרות טילי קרקע לעבר שטח מדינת ישראל. הרוב המכריע של הטילים יורטו מחוץ לגבולות מדינת ישראל על ידי מערכות ההגנה האווירית שלנו. מספר טילים בודדים נפלו בשטחנו. בשלב זה אנחנו מכירים ילדה אחת שנפגעה ופגיעה בבסיס צה"ל בדרום עם נזק קל לתשתית בלבד. אני חוזר, פגיעה בבסיס צה"ל בדרום עם נזק קל לתשתית בלבד. בנוסף, מטוסי חיל האוויר ירטו יותר מ10 טילי שיוט מחוץ לגבולות המדינה. כמו כן, יורטו עשרות כלי טיס בלתי מאוישים מחוץ לגבולות מדינת ישראל, כאשר בסך הכל, כל האיומים שוגרו מעל ל200. האירוע טרם הסתיים, ואנחנו ממשיכים ליירט איומים בדרכם לישראל, בהם כלי טיס בלתי מאוישים, וייתכן עוד כטילי שיוט. אנחנו עדיין בפריסה מלאה עם עשרות מטוסים באוויר בהגנה. צה"ל עושה ויעשה כל מה שנדרש על מנת להגן על ביטחון אזרחי מדינת ישראל.